קהל נכבד, חג שמח לכולם, היום נר שני של חנוכה ולטקס הדלקת הנרות אני רוצה להזמין קודם כל שלושה נציגים מקסימים השייכים לארגון משפחה אחת המטפל בנפגעי הטרור בישראל. תהל סופר בת ארבע שנשרפה כתוצאה מהשלכת בקבוק תבערה לעבר רכב משפחתה ואיתה יעלה אחי המתן, ואלחנן יפרח בן ה-16 שאיבד את אחיו אייל בפיגוע רצחני סמוך ליישוב אלון שבות. כולנו מחבקים אתכם, כולנו אוהבים אתכם. ברוך אתה אדונה אלוהינו מלך העולם אשר קידישנו במצוותיו וציוונו להדליק נר של חנוכה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שעשה ניסים לאבותינו בימים ההם בזמן הזה.